יש שינוי בתוכנית. אתה יכול לעלות לגן? יונתן! מלח! מה? מלח! גם אני! מה גם אני? מה אתה אומר? טוב, אני מצטערת. אתה חמוד ונהדר, אבל אני אוהבת את יונתן. יש לי מיוחדות. אני בחיים לא הייתי עושה לך דבר כזה. כן, ממש את הבאת אותי לפה בכלל. כן? כי אני... כי את רצית להרחיק אותי מהאבן. את בעצמך, את רצית להרחיק אותי מהאבן. ומהאנשים שלא צפו לך איך מרצו אותה. זה לא נכון, האבן הזו טובה, היא טובה, היא תגשים את המשאלה שלך. תקרא לבן. יונתן, זה לא משחק, תחזיר את זה למקום. יונתן! יונתן! אתה לא עשית כלום. זה שלמוח כל יודעים קיומו זה כלום. שום דבר. הוא לא נמצא. או שיעלה גם. מה זה? ניק אותה, הוא חושב שהוא חזק בשביל טה. אבל זה הפוך. צריך לא לרצות את האלה, לא לרצות את המשאלה, לא לרצות כלום.